בספר ליקוטי עצות, אומר רבי נחמן, שתי עצות יסודיות לברכה בפרנסה. דבר אחד אומר רבי נחמן, ככל שאדם זוכה יותר לא להתגאות ולא לא לחפש איך להניג, לשלוט, להתגאות על אחרים, שזה מידת הענווה האמיתית, על ידי זה אדם זוכה שאף אחד לא יוכל לקחת ממנו את פרנסתו, ולא יחסר לו שום דבר לעולם. כפי מידת הענווה של האדם, כך האדם ממשיך על עצמו ברכה בפרנסה. דבר נוסף, אומר, זה עניין של שמירת עיניים. צריך לדעת, ככל שאנחנו זוכים לשמור את העיניים ולא להסתכל על דברים שאסור לנו להסתכל, שזה הכל ההתגברות והתעצמות היצרה שבדור שלנו, שכביכול מחייב אותנו להסתכל לכל צד ולכל פינה. אדם הולך ברחוב, כביכול הוא צריך עכשיו, הוא בלש, הוא חייב לראות כל אחד שהולך ברחוב. אז צריך לדעת שהיצרה עובד איתנו חזק מאוד. אומר רבי נחמן, כפי שמירת העיניים, כמה שאדם זוכה לשמור את העיניים ולא להסתכל במה שאסור להסתכל, על ידי זה אדם זוכה לברכה בפרנסה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.